היי, מה העניינים? ככה, אני רציתי לשתף אתכן שביום ראשון אני אמורה לעבור הפלה רביעית. זה רגע שמעלה המון חששות, המון תהיות על הגוף שלי, על האמונה שלי, על הדרך שבה אני בוחרת להמשיך מכאן. והפעם הרגשתי שזה שונה, אני הלכתי לרב, אני קיבלתי ברכות, קיבלתי סגולות, ובכל מקרה יש לי את הפרוצדורה ביום ראשון. זה מעלה תהיות מאוד גבוהות, איפה המקום שלי בין המציאות של מה שאני חיה לבין האמונה שבה אני מאמינה, לבין המציאות שכואבת לי, היא כואבת כיום. ובתוך כל זה יש לי, שתדעו, שיש לי בעל ענק, מדהים, עם לב כזה ענקי, שהוא תומך בי, שהוא אוהב, שהוא מדהים, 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 בלעדיו לא הייתי יכולה לעמוד ולהכיל ולהיות במקום שאני מסוגלת לבוא ולדבר על זה. יש לי עבודה ובוסית שיש לי מזל, ויש לי מלאך ששם אותי בדיוק במקום העבודה הכי נכון ומתאים ומכיל עבורי. ואני החלטתי, ואני רוצה לשתף ולספר, שאני החלטתי שאחרי יום ראשון, אחרי הפרוצדורה, אני חוזרת לרולר בליידס שלי. מתוך מתנה לגוף שלי, מתוך מתנה להחלמה, מתוך אהבה לגוף שלי, מתוך כושר, מתוך רצון להתמודדות כזאת או אחרת. וכן, אתם רואים, השיער שלי לא מסודר, ואני בלי איפור, ויש ימים כאלה, ויש ימים שאני עצובה, וכן כואב לי, וכן אני עצובה. וכן, זה לא פשוט עבורי, ואני רציתי לשתף, אני שוקלת 65 כיום. אני יודעת שזה לא נכון להישקל לפני הפרוצדורה, אבל המטרה שלי היא להגיע ל-45 קילו, לא מתוך לעודד רזון, לא מתוך לעודד אנורקסיה, אלא כי אני 1.41 מטר, וה-BMI שלי נחשב גבוה, אז כדי להעניק לי את היכולת בעתיד, כשאני אבחר לנסות להיכנס שוב פעם להיריון, לחוות הצלחה. למרות שאין שום מחקר שבא ומראה שבאמת יש קשר בין זה לבין זה מבחינת הרפואה, למרות שיש הרבה רופאים שחושבים ככה, אין שום אצבע רפואית שיכולה לבוא ולשים את האצבע על זה, וכן אנחנו עברנו המון בדיקות, וכן עברנו המון דברים, וכולם אמרו את אותו דבר, וכן הכל תקין, גם אצלנו, גם אצל בעלי, וכמו שאומרים זה מזל של מעלה, למרות שאני, זה היה הרצון של מעלה, למרות שאני, שוב פעם, אני די בספקות לגבי האמונה שלי. אז אני מזמינה אתכם לחוות איתי את התהליך שלי של הירידה במשקל, את ההחלמה שלי, וזהו, אם אני אצליח להגיע למטרה שלי, בואו נראה את זה ביחד.